שלום, אנחנו בדף למדה ממסכת בכורות. הערב יחול ליל ל"ג לעומר. אירועי ל"ג לעומר בדרך כלל מחוברים לתקופה מורכבת, התקופה הזאת שמחד גדולי התנאים שאנחנו לומדים את דבריהם בכל יום, בכל מקום בעולם, ומאידך תקופה רעה בתולדות עם ישראל, התקופה של חורבן הבית השני, מרד בר כוכבא ותוצאותיו, והשלטת מדיניות של אבותיהם של רשעי אומות העולם די היום, אותם הרומאים. אתמול לא התאפקתי מלהזכיר את חלקה השני של המשנה, שמתאר את הגבוהה גם את המציאות ההיסטורית בזמן בית שני, שנגזר ממנה גם את היחס ההלכתי. המשנה לימדה אותנו שאין להטיל בכוונה מום בבחור כדי שיותר בשחיטה ובאכילה, וגם גזרה באופן אישי על המטיל מום אי הנאה מהבכור באופן עולמי. ובשני המקרים שהובאו במשנה, התירו חכמים. המקרה הראשון היה שמלכות רומי, איש עם מלכות רומי, אותו קסטור, פגע באותו בכור ובכך פגם אותו. המקרה השני היה לא גוי, אלא ילדים ישראל לאחר גיל מצוות. אז בואו נראה שוב את המשנה בדף למדה עמוד א'. המשנה מופיעה בשורה הרביעית של דף למדה עמוד א', מעשה בזכר של רחלים זקנו שערו מדולדל. וראה הוא קסטור אחד. קסטור, אותו ממונה רומי, ראה זכר של רחלים שהזקין מאוד ותמע איך הוא הזקין כל כך ולא שחטו אותו עדיין. ולכן הוא שאל, מה טיבו של זה? ענו לו, בכור הוא, ואינו נשחט, אלא אם כן היה בו מום. אומר הרומאי, הבנתי, נטל פיגום וצרם אוזנו. פיגום, פיגיון. הוא בא מעשה לבני חכמים, והם התירו. וכאן צריך לשאול, למה התירו? מה האמינה, מה המחשבה שבשלה התירו החכמים? אז יש כאן שני הסברים, הסבר אחד של רש"י והסבר שני של הרמב״ם ורבנו גרשון. אומר רש"י, כך הרב שטיינזלץ מביא כאן בעיונים, אומר, לפי שיטת רש"י, למה חכמים התירו? כי הם הבינו שהם חשבו שהקסטור הזה, למרות שהוא התכוון להטיל מום, הוא לא עשה את זה כדי להתיר את הבכור בשחיטה, כי הוא לא ידע שכך הוא מתיר, אלא כשעשוע. זה כמו אדם, לפעמים לצערנו יהודים שהם לא דתיים, עושים מעשה שאדם דתי לא יכול לעשות, ואומרים לו, לך אסור. שם כמובן זה לא נכון, אבל אצל גוי זה כן נכון. ולנו אסור ולא לא מותר, אבל במקרה הזה זה אותו זקן של רחלים שהוא בעצם של יהודי, ולכן הוא בעצם פטר. זו הייתה המטרה של הקסדור לפי ההבנה של רש"י. אבל אחר כך, בפעם השנייה, כשהוא הלך וצרם באוזני בכורות אחרים, מתברר שהוא עושה את זה כדי להתיר אותם. ולכן הכוונה הזאת היא גורמת לאסור את הבכור בשחיטה. הרמב״ם ורבנו גרשון הבינו, גרשום, שהכוונה של הבכור הייתה, של אותו קסדור, הייתה להתיר אותו בשחיטה. לכן לא אסרו. ולמה הוא לא אסרו את זה? אבל הוא התכוון להתיר אותו בשחיטה, יוצא אם כן שהוא עשה אלא בגלל שהוא לא עשה את זה בציוויו של ישראל. כשהוא שאל אותו מה טיבו, הוא אמר לו זה בכור, והוא לא נשחט אלא כן היה בו מום. הוא לא ציווה אותו. אבל כשהוא הורגל כבר, אז זה כאילו הוא מתבקש לעשות את זה. נמשיך במשנה שלנו. במקרה השני, פעם אחת, בגמרא אחר כך זה דיבור המתחיל פעם אחרת, היו תינוקות משחקים בשדה, וקשרו זנבי תלעים זה בזה. לקחו כמה תלעים וקשרו אותם. ונפסקה זנבו של אחד מהם. אחד הזנבות נפסקה, ובכך למעשה נעשה אותו תלה בעל מום, והוא בא, הסיפור הזה הובא לפני חכמים, והם אמרו, בסדר, לא הייתה כל כוונה, זה כאילו נפל בו מום מאליו. ראו שהתירו, כשהם קלטו שזה פתרון מצוין, אז הלכו וקשרו זנבות בכורות אחרים, כדי שיצא מצב שאותו אחד הזנבות יתלש ואז יהיה מותר בשחיטה ובאכילה. מסיים את המשנה, זה הכלל, כלשהו לדעתו אסור,
שלא לדעתו מותר. אנחנו רוצים לבדוק מה הייתה המטרה, אנחנו רוצים שיפול מום מאליו. כשאנחנו מבינים שזה לא מאליו, אלא זה לדעתו, אז אנחנו אוסרים את זה. אומרת הגמרא, למה צריך להביא שני מקרים? סיפור אחד הבנתי, סיפור מהגוי, מאותו כסדור, היה מספיק כדי להבין שזה צריכה להיות דבר מאליו. הגמרא צריכה. דיאש מעינן גוי, אם הייתי אומר רק את הסיפור של הגוי, אמר, אני מבין למה זה מותר. דלעת אין לי מסרח. שהוא לא יבוא לעשות את זה שוב. הוא לא יגדל ופתאום הוא... גוי שעושה מעשה, הוא עושה מעשה חד פעמי, בלי לדעת מה הוא יחשוב מחר. אבל קטן דעתי למשרח. קטן הזה שהיום מתירו לו, כשהוא יגדל, יחשוב שזה מותר. אז אולי נאסור במקרה השני. לכן הוא בא המקרה השני. ויש מעינן קטן, אם הייתי אומר קטן, למה דווקא קטן אני איתרנו? גם שלא יבוא להחליף בגדול, אף אחד לא לומד מהקטנים מה לעשות. לומדים מהגדולים. אבל גוי, שירו גוי, יחשבו גדולים שזה גם מותר. הייתי חושב שזה יהיה מותר, אז זאת הגמרא צריכה, שני המקרים נדרשו. אמר חסדה, אמר רב קטינה, לא שנו, אלא דאמרלה, אלא אם כן היה בו מום. מה בדיוק אמר אותו אדם לכסדור? מה הוא ענה לו? אולי הוא רמז לו, הוא אמר לו, זה בכור, והוא לא נשחט, אלא אם כן היה בו מום. אומר, אז הבנתי, אלא אם כן היה בו מום, זאת אומרת שצריך להיות מום. אין בעיה, נטל פגיון וצרם אוזנו. אבל אם אמרו לו, אם נעשה במום, לא, זה כבר כמאן דאמרו לזילה, וזה כאילו שהוא אמר מפורש, זיל עבד במומה, כאילו תעשה עכשיו מום. אמר רבה, מקדים ממלאו, מה לי היה, מה לי נעשה? רבה אומר, אני לא מבין. מה זה משנה, באיזה צורה אתה אומר? בשני המקרים הוא אמר שצריך להיות במום כדי שהוא יותר לשחיטה. ולכן רבה פוסק, וככה גם הרמב"ן בהלכותיו פוסק, שזה לא משנה, אם אמר לגוי, אלא אם כן נעשה בו מום, זה מותר, כמו בסיפור של הגמרא. זה הכלל כלשהו לדעת אסור, ואת הגמרא לדעת אסור, לעיתויי מה, לרבות מה, מה, מה הכלל הזה מעבר למקרה שלנו בא ללמד? עונה הגמרא, לעיתויי מה, לעיתויי גרמה. שני דברים זה בא לרבות, אם זה נעשה בעקיפין, הטלת המום נעשתה בעקיפין, בגרמה, או... מסיח על פית יומו, שהוא סיפר לגוי שמה קורה כשבחור נופל במום, ואז הוא הופך להיות מותר. המשנה הבאה, היה בחור רודפו. בעל חיים שרודף אותו, הוא בעט בו ועשה במום, ואז אותו בחור הפך להיות מותר בשחיטה. מותר. אמר רב פאפא, אמרת הגמרא, לא שנו לו שבעטו בשעת רדיפה. מתי אני אומר שהכוונה שלו הייתה רק כדי להציל את עצמו מהרדיפה של הבחור, בעל החיים הבחור? זה דווקא כשהבעיטה נעשתה כדי להציל, אבל אחר רדיפה בשביל מה? משמע שאולי התכוונת להטיל בו מום כדי להטיר אותו בשחיטה. מה עוד אתם? מה הצערי עוד אם יתקר כמה שמלה? מה אתה? הוא אומר, מאחר שזה נעשתה אחר רדיפה, לפעמים הבחור הזה כל כך גרם לו לצער, שהוא אמר, ננקום בבעל חיים הזה. אין איסור לנקום בבעל חיים. ולכן כשהוא ראה פגש את הבחור הזה, ישר פגע בו כדי כביכול להחזיר לו. עיקד אמרי, אמר רב פאפא, לא תמה בשעת רדיפה אין, אבל שלא בשעת רדיפה לא. אז אל תגיד שבשעת רדיפה זה מותר, אבל שלא בשעת רדיפה לא. אלא גם אחרי רדיפה מותר. שוב מאותו טעם, מאחר שהוא עשה את זה, הצער שלו, הוא הזכיר לו את הרדיפה, כמה הוא היה לו קשה, שבא החיים רדף אחריו, ואיזו התחושה של הרגשה של איום למוות, אז הוא החליט שהוא מה שנקרא נוקם בבעל החיים הזה, שלא יעשה את זה שוב. אמר רב יהודה, מותר להטיל מום בבחור קודם שיצא לאוויר העולם. הזכרנו אתמול שמנהג, המנהג של הרבנות הראשית לישראל, זה להטיל מום בחור לפני שהוא נולד, כדי שלא יתקדש. קדש לי כל בחור, פטר כל רחם, כאשר הוא יוצא מהרחם. השאלה הנשאלת פה זה באיזה שלב הוא עושה את זה? כי הרי אם הוא לא יצא עדיין, אז מתי הוא מכניס את היד לרחם כדי לפגוע? אז אומרת הגמרא, שתי דעות. אמר רבה, גדיה באודנה אמרה בסביבתה. אם מדובר בגדי, אז האוזניים יוצאות ראשונות, ועדיין לא הגוף, ולכן הוא פוגם באוזניים, כבר הוא מותר. אמרה בסביבתה. לעומת זאת, אם מדובר בתלה, אז הוא מטיל מום בשפתיים שלו, שהן יוצאות ראשונות. יש אומרים שהאמרה גם כן באוזניים, ואותו תלה יוצא דרך הצדעיים, ולכן זה עדיין לא יצא הכל לגמרי. עד כאן.